הכל מתחבר להכל. זה מה שאולי יפה בתמה. אם נפלת עם היזם, אז זה לא יסתדר בבנייה. ואם הוועד לא בדיוק זורם איתך, או הדיירים לא זורמים איתך, אז זה משפיע בצורה אחרת. ואחת ההחלטות הקריטיות כשהולכים על תוכנית תמ"א 38 היא בחירת היזם. אותה חברה קבלנית שמרגע שהיא נכנסת לעניינים, יש לה השפעה מאוד משמעותית על איכות החיים וצורת החיים של דיירי הבניין עד לסיום הפרויקט. עורך הדין דן הלפרט, נכון? צודק? מביא עמו ניסיון רב בתחומי המקרקעין והבנייה. הוא ממלא מקום יושב ראש ועדת ההתחדשות העירונית בלשכת עורכי הדין במחוז תל אביב, כמו גם ממלא מקום יושב ראש ועדת הקניין והמקרקעין של הלשכה בתל אביב. בחלק מזמנו הוא גם משמש כבורר מוסמך ומגשר בסכסוכים משפטיים ומסחריים בתחום הנדלן. דן יציג לנו איך כדאי לבחור יזם בפרויקטים של תמ"א 38, שמצד אחד ימקסם את התמורות, ומצד שני ימזער את הסיכונים. עורך הדין אלפרט, בבקשה. שלום לכולם, עורך דין דן אלפרט. המשרד שלי הוא משרד שמתמחה בייצוג של בעלי דירות בפרויקטים האלה. אנחנו היום מלווים למעלה מ-150 פרויקטים בכל עיר, בכל מקום שעושים התחדשות עירונית אנחנו נמצאים. פרויקטים של התחדשות עירונית של תמ"א 38-1, חיזוק בניינים, פרויקטים של הריסה ובנייה במסגרת תמ"א 38-2, הורסים ובונים, פרויקטים של פינוי בינוי רחבי היקף, אנחנו נמצאים גם שם. הטייטל שלנו במכוון זה להתמחות בייצוג של בעלי דירות. בסדר? אנחנו לא קופצים מצד לצד. אנחנו אוהבים את בעלי הדירות. הייצוג של בעלי דירות זה עניין בפני עצמו. אני תמיד אומר, אני מסביר, עורך דין שמתעסק בתחום הזה ומלווה בעלי דירות בפרויקטים האלה, צריך כמובן להיות עורך דין מצוין ולדעת התחום המשפטי, זה ברור. צריך להבין בתחום המסחרי, צריך להבין בתחום התכנוני, לדעת לקרוא תוכניות וכן הלאה. וצריך להבין גם קצת בפסיכולוגיה ולפעמים גם קצת בפסיכיאטריה, כי במה שהכל רואים שם. אני גם תמיד אומר שאני ראיתי הכל, אבל אז אני מסייג ולא ראינו הכל. הפרויקטים, כמו שאמרו פה קודמיי, מורכבים, מסובכים, מסוכנים, וחלק גדול מהמורכבות זה בעלי הדירות עצמם, קודם כל שצריך לדעת לגבש אותם לקבוצה אחת שיודעת להתקדם קדימה כקבוצה ולא כיחידים, לא כפרטים, אלא כקבוצה אחת. והמשימה החשובה מכל זה לדעת לבחור יזם. עכשיו, אם אתם קוראים קצת עיתונים וקצת כותבים מדי פעם, נכון, אני חושב, לזמן האחרון, מי שספר אחרון את מספר היזמים במדינת ישראל שעושים התחדשות עירונית, הוא 1,300 יזמים. 1,300 יזמים, כמעט כל אדם היום יכול לקום בבוקר, כי זה נורא פופולרי, ולהגיד אני יזם תמ"א 38. אין שום בעיה עם זה. ולכן הנושא הזה זה פחד אלוהים מבחינתי. צריך נורא להיזהר עם מי הולכים ואיך הולכים, ולבחור נכון את היזם, ולדעת לעשות את זה בתהליך נכון ומסודר, כדי לא ליפול עם הדבר הזה. צריך להתחיל וגם לסיים. לא מספיק שמתחילים, צריך לדעת לסיים את הפרויקט ולהישאר בחיים. ולכן אני אומר, יש דרך, אני מאמין בה, אני עושה אותה אצלי במשרד כל שבוע, כל כמה ימים אנחנו מקיימים מכרז יזמים. תהליך מובנה, מסודר, רואים את ההתחלה שלו, רואים את הסוף שלו. יש בו, הדרך היא מאוד מאוד ברורה, אני אתן לכם ממש בכמה דקות, כי אין לי הרבה זמן. מה שאנחנו עושים במכרז היזמים, קודם כל אני אומר גם מראש, תמיד לאנשים, ללקוחות שלי, אני לא מתווך, אני לא מציע יזם כזה או אחר, אני לא מביא מקורבים או מכרים, אין לי שום עניין בזה, אני אומר לאנשים מראש, כדי שלא יגידו לי למה הבאת, למה המלצת, לא ממליץ על אף אחד. תביאו אתם מספר יזמים, אני אעזור לכם בצורה נכונה לבחור מבין היזמים את ההצעה הטובה ביותר. מה זה הצעה הטובה ביותר? הטעות הנפוצה זה לחשוב שמי שמבטיח לי היום יותר מטרים, הוא היזם היותר טוב. טעות חמורה ביותר. זה ממש לא נכון. אנחנו צריכים להסתכל על מכלול של פרמטרים ולבחון כל אחד מהפרמטרים. ולכן מה שאנחנו עושים בכל פרויקט, אנחנו מכינים חוברת של מכרז ספציפית לפרויקט שלכם. החוברת כוללת רשימה, טבלה,
שלמעלה מ-100 שאלות, 100 שאלות בחתך של מספר פרמטרים. אני אתן לכם ככה בנקודות. פרמטר ראשון, מי היזם? מה הזהות שלו? חברה, מתי היא הוקמה? בדרך כלל זה חברות יהודיות בעין שמוקמות אתמול. אין להם שום דבר, אין להם פעילות קודמת. אני רוצה לדעת מי בעלי המניות. אנשים פרטיים, חברות שהן בעלות המניות. האם יש כוונה לבעלי המניות, לחברה הזאת, לדלל את עצמה במהלך הדרך כשהיא איתי בתוך הפרויקט? להכניס כל מיני גורמים שיקנו מניות, למכור מניות ולהכניס לי כל מיני גורמים שאני לא מכיר היום שיהיו חלק מהחברה היזמית שעובד מולי, אני רוצה לדעת כי זה לא מקובל עליי, אני לא רוצה את זה. האם יש איזושהי כוונה לחברה היזמית למכור אותי את הפרויקט, להתקשר איתי, לסגור אותי, לחתום איתי על הסכם ומחר בבוקר למכור לאיזה מישהו אחר, לקבל כסף וללכת? אני לא רוצה, אני רוצה חתונה לתמיד. לא מאמין בגירושין ולא מאמין בחילופי בני זוג במהלך הדרך. אני רוצה להתחתן ועד הסוף ללכת עם הפרטנר שבחרתי בהתחלה, שילך איתי את כל הדרך עד הסוף. זה מה שאני רוצה, ולכן יש לנו הרבה מאוד שאלות בתחום של בכלל עם מי אנחנו מתעסקים, מי עומד מולנו. אחר כך פרמטר שני, מה הניסיון של אותו יזם? יש לך ניסיון ביזמות בכלל? יש לך ניסיון ביזמות של התחדשות עירונית? יש לך ניסיון ביזמות של התחדשות עירונית בעיר הרלוונטית שאנחנו מדברים עליה? אם כן, איזה ניסיון? מה עשית? באיזה שלב הגעת? האם רק בשלבים של טרום בחירה בכלל לפרויקט? האם אתה כבר בהיתרים? האם אתה כבר בביצוע? הרבה שאלות מהעניין הזה. אחר כך פרמטר שלישי, חוסן כלכלי. אני רוצה לדעת האם לגוף שעומד מולי יש חוסן. עכשיו חוסן, כמו שכולם יודעים פה, כלכלי. יכול להיות היום ומחר כבר אין. אני לא אזכיר שמות. יש כמה שמות שכולכם מכירים מהעיתונות, שסביר להניח שאם אני הייתי יושב איתם בחדר לפני בערך 3-4 שנים, ושואל אותם, אדוני, מה החוסן הכלכלי שלך? בוא תראה לי, כי אנחנו שוקלים להתקשר איתך בעסקה כזאת, סביר להניח שמהבושה או מהאגו היו יוצאים מהחדר ואפילו לא עונים לי, והיום גורמים כאלה ואחרים כבר לא נמצאים איתנו. או בכלל בעולם הזה, או שהם חסרי חוסן כלכלי. ולכן, בערבון מוגבל לקחת את זה, אבל בכל פרויקט של התחדשות עירונית, בטח בפרויקטים של הריסה ובנייה, יש לנו הון עצמי שאנחנו צריכים להעמיד, היזם צריך להעמיד לטובת הליווי הבנקאי של העסקה. ושם הוא צריך חוסן כלכלי. ולכן אני אשאל הרבה שאלות בנוגע לחוסן הכלכלי. אני אגיד לו, תראה לי BDI. תראה לי אישור של בנקים שאתה מתנהל איתם באישור רואי חשבון, ואנחנו נלך לבדוק בכונס הנכסים הרשמי, ונבדוק במאגרים המשפטיים אם הוא מסובך וכן הלאה, ונעשה בדיקה בבנק ישראל, ונעשה עוד כמה שיותר בדיקות שאנחנו יכולים לעשות כדי לדעת את החוסן הכלכלי. הדבר הבא, ואני רץ אליו, הפרמטר הרביעי, הרבה מאוד שאלות בנושא התמורות. מה אתה נותן לי? כמה מטרים אני עולה קומה, מחסן, חנייה, מרפסת, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, הרבה מאוד שאלות בעניין הזה. והדבר החשוב מכל שאני משאיר תמיד לסוף כדי להגיד שאיתו הייתי צריך להתחיל, בסדר? כדי שיהיה באיזה עניין, אני אומר, הנושא של הערבויות. בסוף, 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 אנחנו נשארים עם הערבויות שמנפיק לנו הבנק המלווה. אם היזם קרס במהלך הדרך, אנחנו בבעיה מאוד קשה, וזה אני רואה התפקיד מספר אחד שלי כעורך דין הדיירים, בכל העניין הזה. כל מה שאני עושה מעבר הוא מצוין, אני צריך לסגור את נושא הערבויות. ופה, לצערי הרב אני אומר את זה, אני אומר את זה גם פה, הנושא פרוץ. אין היום הסדרה ברורה ומסודרת של ערבויות שאנחנו צריכים לקבל בעסקה שעושים לנו את הבית. מה שעשו, לקחו ערבות, שנקראת ערבות חוק מחר, בשווי הדירה החדשה, בעיניי זאת סיסמה, לקחו אותה ממקום אחר, שזה בעצם קנייה מקבלן, שאתה קונה מקבלן, אתה נותן שקל לקבלן, מקבל ערבות חוק מחר מהבנק המלווה על שקל, כי הדירה עוד לא בידיך, היא על הנייר. נתת עוד שקל, קיבלת ערבות על עוד שקל. אם קרס הקבלן יזם במהלך הדרך לפני שנתן לך את הדירה, אז אתה יכול ללכת לבנק ולקבל חזרת הכסף, זה הרעיון. פה לקחו את זה והדביקו לפה. עכשיו אני אומר רק כדי, אני שואל אתכם רק שאלות. שאלה אחת, מי קובע במקרה שלנו, בתמ"א 38, אנחנו צריכים לתת ערבות חוק, לקבל ערבות חוק מחר בשווי הדירה החדשה שאנחנו אמורים לקבל בסוף. זה מה שעושים. עכשיו אני שואל אתכם, מי קובע את השווי של הערבות הזאת? השמאי של הבנק המלווה. אני טוען שיש לי בעיה עם זה. שלא בהכרח השמאי של הבנק המלווה
יכוון לשווי המקסימלי האמיתי, אלא המינימלי האמיתי, אם יש איזה טווח קטן, ואנחנו בבעיה מאוד קשה עם זה, אני גם טוען עוד דבר, מה קורה עם המס, שיהיה כשאני אממש את הערבות הזאת על דרך של קבלת כסף. בסדר? אני לא יכול להרחיב פה לצערי, אבל יש לי הרבה מה לומר על זה. אחר כך, אחר כך, אנחנו צריכים לסגור את הפערים של ערבות חוק המכר. זאת הערבות העיקרית שאיתה אנחנו נשארים עם חס וחלילה קורה משהו. יש דרכים לעשות את זה. את זה אני עושה במכרז בתחילת הדרך. אני שואל שאלות ברורות, אני מקבל תשובות ברורות. אנחנו משווים בין 3-4 יזמים שהפנינו להם את החוברת עם השאלות, מקבלים תשובה, עושים ללקוחות שלנו טבלה השוואתית, שמשווה בחתך של כל פרמטר את התשובה שענה כל אחד מהיזמים. ואז אנחנו עושים פגישות אצלי במשרד, עם הנציגות שיושבת שם, וכל אחד מהיזמים נכנס, ואנחנו שואלים שאלות, ואנחנו יוצרים בסוף שקלול של כל הפרמטרים, וככה בוחרים את היזם הכי טוב לפרויקט בשקלול של החוסן, של הניסיון, של התמורות ושל הערבויות. בנושא הערבויות יש עוד המון מה לומר. אפשר להיכנס לראות דברים שאני אומר במקומות אחרים ביוטיוב יש, שם אני מרחיב, קשה מאוד בזמן קצר להגיד את כל הדברים, אבל מאוד חשוב לבצע את בחירת היזם בצורה יסודית ומושכלת. תודה רבה.